חמישה דברים שלא ידענו על סגן שר הבריאות, חבר הכנסת יעקב ליצמן. אחד, הוא חושב שהרווח בלהיות סגן שר זה שלא צריך להסתובב עם מאבטח. שתיים, הוא שבר את שיא הכנסת וכיהן שלוש פעמים כיו"ר ועדת הכספים. שלוש, הוא נולד בגרמניה, גדל בארצות הברית ושפת האם שלו היא אנגלית. ארבע, הוא לעולם לא אוכל מחוץ לבית, גם לא במזנון הכנסת. חמש, הוא מתגורר מיום נשואיו באותה דירה בירושלים וגודלה רק 60 מטרים. שלום לך יעקב ליצמן. שלום. כמה ילדים גידלתם ב-60 מטרים? חמישה ילדים שיהיו בריאים. טוב, יפה. אתה יודע, ערב בחירות, עכשיו מתפרסם שיש חילוקי דעות עם האוצר בנושא קופות החולים. רצינו רגע לדעת מה דעתך על תפקודם של ראש הממשלה בנימין נתניהו ועל תפקוד האוצר בקדנציה האחרונה. קודם כל אני חלק מהממשלה, ולכן אני לא בטוח שאני כל כך אובייקטיבי. אני חייב להגיד שאת כמות הדברים שהעבירו בקדנציה הנוכחית, ואני לא ליכוד, זה מדהים. שינויים, ויש הרבה מהפכות, רפורמות, ולכן אני חושב שסך הכל המצב טוב. אבל יש היום, אתה יודע, היום עוד פעם מתפרסם שהמחלבות מעלות את מחיר החלב, יש תחושה מאוד מאוד קשה בציבור, שמבחינה כלכלית מצבם רק הורע. אני קצת מופתעת מהתמיכה הזו. אז לא צריך להיות מופתעים. אם הייתי שר אוצר, הייתי עושה דברים אחרים. מה היית עושה אחרת? אני חושב שבהחלט הנושא של חלשים, הנושא מצב הדיור, מחירים, יש הרבה דברים, בהחלט יש... מה, עוד מחיר למשתכן? לא צריך כל דבר לעשות גם בהתקפה ל... לא, כי אתה יודע, זה ישר מתפרש כעוד הטבות לחרדים. לכיוון לכם. אני למשל הצעתי לראש ממשלה, בינתיים שיריד למשל את המע"מ לכל דירה, לכמה שנים, עד שיכנסו להביא תוכנית מורחבת יותר שהוא רוצה לעשות. אבל בינתיים, בוא נריד ל-17-18% היום. בוא נריד לכל מי שרוכש דירה. אפשר להגיד, לא צריך לכולם. לא צריך למי שקונה דירה ב5 מיליון שקל. אבל הדירה המינימלית, 3-3.5 חדרים. מי שזוג צעיר שצריך, צריך להוריד לו את זה. למשל, יש עוד דברים שלמשל. אבל ניסיון. פריפריה למשל. למה לא שמענו את החרדים בכלל במחאת יוקר המחיה? קודם כל, את ראית אותנו בכל מיני דברים היום שאנחנו, יש לנו בעיות להפגין, את לא ראה אותנו ברחובות. אנחנו, עובדה לא, את לא ראה אותה. מה שאת ראה פה ושם בהפגנות זה לא אנחנו. אני יודע דבר אחד שבנושא הזה לא תראה, יש לי הרבה, גם אנחנו, יש לנו בעיה רצינית בדיור, יש לנו בעיות ברווחה לא פחות מאחרים. ברור שאנחנו יודעים את המצב, אנחנו לא הולכים לרחוב. אולי בגלל שחלק מהתרעומת במחאה החברתית הייתה גם כלפיכם, העובדה שאתם אינכם עובדים? אני לא חושב שזו סיבה שבגלל אנחנו לא עובדים, גם אם כולם יצאו לעבוד אין עבודה בשבילהם, זה כל סיפורים. למשל, בני ברק היא לא מוכת אבטלה. למה? כי אחד ההורים עובדים. כל הבעיה שהיא עם ברוכות ילדים, יש להם הרבה ילדים. בגלל זה בעוני. לא בגלל שיש... עדיין, שיעור ההשתתפות של גברים חרדים בשוק העבודה עומד על 45%. אף אחד, לא כתוב באף מקום שהגבר צריך לעבוד גם מספיק עם האישה העובדת. אצל החילונים זה גם וגם. קודם כל, זה הדבר הכי אבסורד, לדרוש שכולם יעבדו. אז מתי יחנכו ילדים? איפה יחנכו ילדים? מי ישגיח? כלומר, עבודה אין ערך? עם שני הזוגים, בדרך כלל מה שצריך, צריך אחד מההורים לעבוד, ואחד ההורים צריך להיות עם ילדים. צריך לחנך ילדים. אני לא רוצה להגיד... מי יממן את הקצבאות שמשלמים לכם ככה? צריך מישהו שעובד ויממן את זה. אני חושב, אם תצאי לרחוב ותגיד שאם הדרישה צריך, שכל זוג צריך לעבוד, כולם צריכים לעבוד, שני בני הזוג, כולם יתנגדו לך. לא יכול להיות מצב כזה. צריך חינוך וצריך מישהו לבשר עם הילדים, לא לזרק ברחוב, לא להסתובב במקומות שלא יודעים איפה הם. ואת כל הנושאים האלו, זה רק אם יש מישהו איתם בבית. אני רוצה רגע לקחת אותך למערכת הבריאות. כן. הנתונים של ארגון המדינות המפותחות מראים שמערכת הבריאות בישראל, המצבה מצוין. מאידך גיסה, אתה שואל אנשים מה דעתם על מערכת הבריאות, אתה מקבל קיתונות של ביקורת ותחושה קשה של הציבור שהמצב הוא לא טוב. וגם הרופאים, יש תחושה שהמערכת היא על סף קריסה. אתה מרוצה מהתפקוד של מערכת הבריאות בישראל? תשובה חד משמעית, כן. ואני אסביר גם מה זה סתירה בין... קודם כל צריך להבין שאנחנו טובים. מאיפה אנחנו יודעים שכל העולם רוצה הסכמים איתנו. לא סוד שיש המון דברים ששנים לא עשו. עכשיו אני אתן לכם דוגמת שכמה דברים שכן הקדמתי. ואלף בית, קודם כל, זה פריפריה.
בפריפריה זה, התוחלת חיים לצערי זה פחות 3-4 שנים מה שמרכז, אסור שזה יהיה. אז קודם כל הכנסתי לכל בית חולים, מי שרוצה MRI, מה שהיה פעם צריך לשיון מיוחד היום, כולם מי שרוצה יש לו אפשרות, במיוחד בפריפריה. ב', חדרי מיון קדמיים. חדרים יותקנים פתחתי מקומות שאי אפשר להגיע בית חולים, חצי שעה דרך. אז למה מישהו צריך שובר, רגל, יד או משהו דברים, לא מהדברים המחלות הקשות שהוא צריך לסוע למיון? איך אתה מצביר את הפער בין, בין הדברים הנפלאים שאתה מספר לתחושה מאוד אנשים, קשה? יש, כי יש אנשים מחכים הרבה זמן. וזה צריך לטפל בתורים. עובדה שאספתי מיטות שלא הוסיפו בעשר שנים. חדר מיון זה 4 שעות מינימום. אי אפשר פחות. אוקיי, אז קודם כל צריך למה שאמרת. צריך חדר מיון, גסטרולוג, אתה צריך לחכות לתור שבועות. אז אני יכול להגיד לכם. אני ביקרתי ביקור פתע. לקחתי באחד מקופות חולים, שיש לו בקרמיאל, את המרכז, את התקשורת. ולא שאלתי לאף אחד, נכנסתי, דפקתי בדלת, אמרתי, קוראים לו יעקב ליצמן. הכניסו אותי. וראיתי את ה, את ה, כמה זמן לוקחים לתור, שם כל הטלפון מגיעו. זה היה מסביע רצון. אז הרופאים הזרים סתם שומע את הסף קריסה? הרופאים לא, צריך להגיע גם לרופאים. הרי הדבר הכי אבסורד, שאני רציתי שהרופאים לא יבדו יוצר מ-16-18 שעות. אני נבקתי על זה. היה ביקורת מטעם מתנחים נגדי, שדווקא, למה אני דורש את זה? עכשיו, היום יצאה איזו ידיעה שגם שכאילו שרוצים להביא את זה לחוק. אם זה רק בגלל לסדר את זה בחוק, אני לא אגיד מילה. אם אני בדעתי שאסור לרופא שיעבוד יותר מ-18 שעות, וזה בא לי מביקורי פתע שעשיתי בסורוקה, אז עוד בתי חולים, שאלתי את הרופאים כמה שעות עליהם הרגליים, אמרו לי 28 שעות, וזה לא סביר, הוא טועה. אני רוצה לשאול אותך רגע על נושא של רפואה פרטית, כי היום התחושה בציבור זה קודם כל שאתה חייב שיהיה לך ביטוח בריאות פרטי אם אתה רוצה לקבל רפואה. מה דעתך על סוגיית השרתים ורופאי הבריאות? אז אני אגיד, אני דווקא תומך בשרת, תתפלאו לשמוע. למה? אז אתה רואה את זה. לא, רגע, אז אני אסביר לכם. אם שאלתם, אני אסביר לכם. בואו ניקח שני ביטוחים שיש להם שרת. הדסה, שערי צדק, בירושלים. יש שרת, הרופא בא, הוא בא ביום שישי. ולכן אז יש לזה פלוסים. שישי, לא רואים רופאים. בבית החולים, רופא בכיר לא רואים בממשלתיים. עכשיו, למה שלא יהיה רופא? השר"פ נותן מענה. אם אני מרשה לו להשתמש בציוד הממשלתי, ושיהיה שר"פ, הוא יהיה בתוך הבית חולים, למה שילך לעשות אותו למקומות אחרים? אז הוא אפשר אוטומטי לקרוא לו למחלקה, הוא יראה בדיוק מה המצב החולים, וזה ישפר את המצב. לצערי, לפני השעון, מה שהיה, רופאים הלכו למקומות אחרים. אני רוצה לשאול אותך רגע שאלה אישית. אתה, במעט שעות שאתה ישן בלילה, אתה ישן טוב? אני חושב שאני אזרח כמו כולם. יש לי אותם הבעיות של כל האזרחים, יש לי גם כן. אני יודע בדיוק מה קורה כמו שכולכם. אם את חושבת לנושא שביטחוני, אל תחשבי, מי שיושב בממשלה לא יודע טיפה יותר מה שמישהו קורא איתו. אני דווקא יותר חושבת על הכלכלי. אני חושבת אפילו על הכלכלי חברתי, על זה שיש תלמידים במדינת ישראל, אחוזים גבוהים בכיתה א' יום שלא לומדים לימודי ליבה. מנת ישראל מממנת את זה. כן, אז תקחי אותי. לא למדתי ליבה, אז מה? גפני, כן למדתי ליבה? רביץ, למד, כן ל... אבל אתם מיעוט ביטל. למה את חושב? כמה כמוך יש שגם עובדים וגם מייצרים? תתמלי, אני הכי פחות טוב. יש הרבה יותר טוב. אבל הם עובדים? מאיפה את יודעת שלא את מכירה? בטח כן. אני רואה את המספרים, החרדים לא עובדים. בסוף לא לומדים ולא עובדים. לא, יש כלל ברזל. מי שירצה ללמוד, מי שרוצה ללמוד, הוא חייב ללמוד. זה תורתנו, זה אנחנו חיים, וזה לא יעזור, את השקפת העולם לא תשני. מי שרוצה לעבוד, אז הוא צריך לעשות או לצבא, או לצאת לשירות מה שרוצים, אין לי שום בעיה עם זה. מה עם המרקם החברתי של מדינת ישראל? אתה רגוע לגביו? אני רגוע ולא רגוע, כי תבינו דבר אחד, לכל דבר, האשים אותי בכל כך הרבה דברים, בגלל שאני חרדי, חושב ככה, אף אחד לא יתערב לי, אני לא מתערב לאף אחד. יש לי את אורח החיים שלי, יש לי את השני לאורח החיים שלו, אני לא מתערב לכם, למגזר, אז לא מדבר אישי, ואף אחד שלא יתערב לי. אבל אתה חייל חשבוננו. אז אני יכול להגיד לך שאת גם הדברים שאתם עושים, אין לציבור שלי, למשל, תיאטרונים, יש להם, אתם רוצים להגיד כל מיני דברים בבטאת, אני יכול לענות לך איזה 20 דברים שהמזל הסופי לא בטוח שאת תזכי, אני בטוח שאני אזכה. סגן השר, ממשלה הבאה אם אתם חברים, תרצה להיות שוב סגן שר הבריאות או שתבחר בתיק אחר? בריאות חד משמע. טוב, יפה. שר שמרוצה מתפקדו, אנחנו מודות לך מאוד. יש לי קריירה נהדרת. תודה רבה. תודה.